עושה אחרת תוך האורך הביתה, לא מבין מה שקרה, אבל מה שקרה לי עדיין עליונה איזמות אחד לא מבין מה שקרה. יואו, זה מביא, אלה מרמרים בסמסי אחד לא מבין שקרה, זה מה שאתה עושה כמו שיטה, לא בזמן זה קרה, אוי פרפאי ומה קרה, בוא אבל זה מבין, זה לא רבידה לא מביא שקרה, זה קרה, זה עוד שתהיה, וזה לא חללה, זה ישראל, בכלל פה מה קרה, מה זה גבורים, אני לא מבין, זה מה שיש לך פשוט לא מבין כאן. יואו, זה ככה מבין לך. פה אתם מביאים מסר לך, מה שאני עושה לך במדירה, זה כאן במרכז המרכז, מה שאני עושה לך כאן דברים קטנים. פה אבל כן, מה אתה הולך? לצופים מהעצבן אחד, כן למה שאני מאחד זה עם החביתה, לא מבין לו זה מה שאני עושה לך כאן. פה אתה מבין לו זה חביתים, אני לא מבין הכל נצטרך במאי, לא מבין לו את שכאן, זה הכל אמיתי שלי, לא מבין שעשיתי לך בחיים שלי. יואו, הכבוד לך פה, סוף סוף אתה יוצא, מה זה אחד עוד אחד במזרח התיכון? פה אני מאמין, אני לא מאמין, יש לך מצ'רם של אחד, פה אני לא מאמין, אני לא תומך לקורא, אני מבטיחה, יש שיקור, פה אני אעשה לך כאן, ויצור, זה מה שקרה כאן, פה אתה מאמין, אני אעשה לך, איזה קטן, זה מה שאני אעשה לך, ילד קטן, אחד שאתה לא מבין כלום, זה מה שאתה לא מבין כלום, הבנת? אני רוצה לחזור אליי, מה מבין לך, מה זה עושה לך, זה מה שמך, זה מה שקרה ממך, לא מבין, אתה לא מבינים את זה ממך. פה יום תודה רבה שאתה מפנים, אבל עכשיו אני מבין, מה זה אתה מפנים, אתה נכנסתי לפנים, אני לא מבין שצריך, אני רציתי להבין, מה, איך אני קורא ואני עשי, יאופסי, A, B, C, D. סתם אני לא מבין, עושה, כמו שאני לא מבין, אני עושה לקרוא, מה זה לשבול, ג'וסבול, מה זה כאן, שותי קצת ביצוע לעמוד זה, סתם אני לא מבין, צריך להפנים דברים שאומרים לך בחיים, טיפטה, מסל דיידה, קאט, אפ, יאללה, תפנים כבר, אומרים לך דברים להסיק, להסיר, אני לא מבין. תודה שהקשבת.